ב-iPadOS ו-iOS 14, אפל שדרגה את מסך הבית. היא הוסיפה את האפשרות של ווידג'טים, שהאמת מאוד דומים לווידג'טים שזמינים במכשירי אנדרואיד. בעבר, השימוש בווידג'טים מוגבל רק לתצוגת היום, אליה עדיין ניתן לגשת באמצעות החלקה הצידה במסך הבית, ולהשתמש בווידג'טים שהיו קיימים ב-iOS 13 ומטה. אבל ב-iOS 14, הווידג'טים קיבלו שדרוג בעיצוב ובמידע שהם מספקים, וכעת ניתן גם להוסיף אותם למסך הבית לצד האפליקציות שלכם. בווידאו הזה אני אסביר כיצד ניתן להוסיף ולערוך ווידג'טים במסך הבית. כמובן לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ ולהפעיל התראות, ולכל שאלה שיש לכם תרגישו חופשי להיכנס לקבוצת התמיכה שלנו בפייסבוק. יש מעל 16,000 משתמשים, והקבוצה גודלת כל יום. אז בואו נתחיל. יש מספר דרכים להוסיף ווידג'ט למסך הבית, והדרך הכי נוחה לי היא פשוט לבצע לחיצה ממושכת באזור שבין האפליקציות במסך הבית, באזור המת הזה. ברגע שאתם במצב עריכת מסך הבית, לחצו על כפתור הפלוס במעלה המסך כדי להיכנס לגלריית הווידג'טים. כאן יופיעו כל הווידג'טים שלכם. וכמובן עם הזמן האפליקציות שאתם משתמשים בהם גם יוסיפו תמיכה לווידג'טים בעתיד, אני מניח, כמו פייסבוק או אפילו נטפליקס. בגלריית הווידג'טים תוכלו לחפש ווידג'ט ספציפי או להחליק למטה בין האפשרויות הזמינות. הקשה על אחד מהווידג'טים ברשימה מאפשרת לכם לראות את הגודל שהוא יתפוס במסך ואת האפשרויות של התוכן שהוא יציג. כדי להוסיף ווידג'ט לתצוגת היום או למסך הבית, בחרו בו, אחר כך בחרו גודל, קטן, בינוני או גדול, ואז הקישו על אוסף ווידג'ט. שימו לב שככל שגודל הווידג'ט גדול יותר, כך הוא יכול להציג יותר תוכן. בווידג'ט מזג האוויר למשל, הווידג'ט הקטן ביותר מציג את הטמפרטורה הנוכחית, ואילו הגדול ביותר מציג את התחזית לימים הקרובים. ווידג'טים גדולים יותר תופסים יותר מקום במסך הבית שלכם. ווידג'ט קטן תופס מקום של 4 אפליקציות בצורת ריבוע, ווידג'ט בינוני תופס מקום של 8 אפליקציות בצורת מלבן. יש ווידג'טים שניתן לערוך לאחר ההוספה שלהם למסך הבית. למשל ווידג'ט השעון, ניתן ללחוץ לחיצה מושכת ולהקיש על עריכת ווידג'ט. בחלון הזה ניתן לבחור איזה אזור זמן הווידג'ט יציג. וזה כמובן עובד באותו עיקרון גם בווידג'טים של קיצורים, מזג אוויר ומניות. בנוסף ניתן ליצור ערימות ווידג'טים, שמאפשר לכם להוסיף ווידג'טים אחד על השני, כך שתוכלו להרכיב את כל המועדפים עליכם. פשוט תגררו ווידג'ט אחד על השני, ממש כמו שאתם יוצרים תיקיית אפליקציות. ואז תוכלו להחליף ביניהם בעזרת החלקה של האצבע, כלפי מעלה או מטה. אפל הוסיפה גם ערימה חכמה, שהיא בעצם ערימה של ווידג'טים שמשתמשת בסירי כדי להציג את הווידג'ט הרלוונטי והשימושי ביותר, בהתבסס על הרגלי השימוש שלכם באייפון. כן, אז כל מה שנשאר זה לחכות שהאפליקציות האהובות עלינו יוסיפו גם הם תמיכה לווידג'טים. זה בעיקרון האלף בית של איך להשתמש ואיך להוסיף את זה במסך הבית. אני אתן לכם לחקור יותר לעומק ולראות איזה ווידג'טים אפל הוסיפה שתוכלו אתם להשתמש כברירת מחדל. איזה ווידג'ט אתם הייתם רוצים לראות ב-iOS? האם אתם תשתמשו בכלל בפיצ'ר? אני אשמח לקרוא בתגובות. אז עד הווידאו הבא.